שלום לכולם. היום י' א' בחשוון, כמיוחס ליום פטירתה של רחל אמנו, מתנבא הנביא ירמיה ואומר, כה אמר השם, קול ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה נלחם על בניה כי איננו. אנחנו כל הזמן שרים את השיר הזה, דנים בפסוקים. רציתי לומר משהו מתוך דברי הזוהר הקדוש, שמפרש את הפסוקים האלה באופן מופלא. הזוהר שואל, זה ברור, רחל בוכה על הבנים שיצאו לגלות, אבל כתוב שם אחר כך, מענה להינחם על בניה כי איננו. בהתחלה היא בכתה על הבנים שיצאו, אבל מה זאת אומרת, מענה להילחם על בניה כי איננו? בניה זה לשון רבים, איננו זה לשון יחיד. משמע מהזוהר שמפרש את זה כבר על השלב שהם מגיעים חזרה לארץ ישראל, ויש מקום להתנחם. ולמרות זאת, רחל איננה מתנחמת על בניה כי איננו, אומר הזוהר, כי איננו ריבונו של עולם. ובמשמעות שהזוהר כותב שם, כי הבנים התרחקו ממנה. זאת אומרת, גם כאשר עם ישראל נמצא פה, רחל לא רואה שיש מספיק סייעתא דשמיא. רחל רואה שהבנים התרחקו. ועל זה היא ממאנת להינחם. אומרים הפסוקים אחר כך, אומר ריבונו של עולם, מנחם אותה, כה אמר השם, מיני קולך מבכי על הצער של הגלות. ועינייך מדמעה גם על מה שקיים במציאות הנוכחית, כי יש שכר לפעולתך ושבו מארץ אויב, ויש תקווה לאחריתך ושבו בנים לגבולם. וגם כאן מדייק הזוהר במקום אחר, לא כתוב וישובו אלא ושבו, הכוונה היא גם אחרי שהם כבר שבו. בהתחלה יש מהלך של הם יחזרו מארץ אויב, הצרות של האויבים, הצרות של הקיומיות הם אלו שיעוררו את העם. אבל בסופו של דבר זה אמור להוביל למצב אחר, שתחזור השכינה, ושבו בנים לגבולם, לא רק לגבול הפיזי, אלא גם לגבולם, למקומם הרוחני. כמו שהנביא ישעיה אומר, מי אלה כאב תעופנה וכיונים אל ארובותיהם. יש תעופה של אב שהרוח מעיפה אותו קדימה. הבעיות, יש את מעוף של היונים שהם יודעות מהו מקומן הטבעי. מה שאנחנו רואים זה שאנחנו כולנו עוברים סדרת חינוך. אנחנו עוברים סדרת חינוך והתבררות כבר מהדברים הקיומיים. זה מנער אותנו, זה שם אותנו בפרספקטיבה הנכונה. אנחנו פתאום מבינים שלמרות שאנחנו מעצמה כל כך גדולה, כל כך חזקה, למרות כל זה, וזה לא סותר את זה, אנחנו נמצאים כל הזמן בסכנה קיומית, מדרום, מצפון, ממזרח. עצם ההתבררות של הדבר הזה היא אמורה להוליד בנו לא את הפחד הקיומי שיגרום לנו רק להתאחד ביחד, אלא שהמודעות הזאת תצליח להבהיר לנו שאנחנו בארץ ישראל תלויים ועומדים באמת, גם כמעצמה, ברצונו של ריבונו של עולם. ומתוך המודעות הזאת, נבוא למודעות היותר עמוקה של הזהות היהודית השורשית שלנו, ומתוך כך גם נגיע בעזרת השם כתהליך שהנביא מתאר, תהליך של התקדמות מתוך העניינים הקיומיים אל החזון והייעוד שלנו. בעזרת השם שנזכה לראות ישועות ונחמות, שהקדוש ברוך הוא יחזק אותנו, יחזק את החיילים, יצליח את דרכם, יצליח את המחשבות וההתכווננות של המנהיגים שלנו, ושנזכה לראות בישועה גדולה בעזרת השם בקרוב.